זו הנגלה השלישית של המטוס הראשון, כנראה הבן של חגית ודור פה. הנה רואי, הכי גבוה. נפתח לו המצנח, הכל בסדר חגית? כן, רק שיתרחק מהחברים שלו, אמרתי לך לא להיצמד לחברים. תסתכל על אמא שלך. הבן שלי לא רגליים חזק? יש לי שביל האלמון. הנה הוא כבר מוכן לשמחה, אתה לא יודע? הוא מכבד את עצמו. זה לנו פוזה. בראבו. זהו, נחת? לא נכון, הוא התחיל ראשון וגמר ראשון. קפץ ראשון ונפל. זהו.